אנחנו בערוץ טוב, ביוטיוב ובאתר, ותדעו שלא כולם בעד הסטטוס קוו, גם מהצד הימני. טל קופל, שלום. אז חוץ מ... שלום יוסף, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. חוץ מזה שאתה איש חינוך, קודם כל, אתה יודע, הגיגים החינוכיים שלך, אנחנו שמים מדי פעם, אנחנו זוכים לשים בעולם קטן. אתה גם, מה שנקרא, פעיל הר הבית, בתוך המפעל הזה שנקרא, העמותה הזו שנקראת בידינו, אנחנו מכירים בדרך כלל את תום ניסני, מתברר, אני בכל אופן החדש לי שגם אתה בסיפור. אז אתה אומר, תשמע, חבר'ה, לפני שאתם מדברים על בן גביר ופרובוקציות, מה זאת אומרת סטטוס קוו? אני בכלל לא, מי אמר, מי רצה פה בכלל סטטוס קוו? אז קודם כל חשוב לי להגיד, אני פעיל בכלל בסוגיית הר הבית, באופן עצמאי הייתי פעיל כמה זמן עד שפגשתי את תנועת סטודנטים למען הר הבית שהייתה בעבר, ומשם בעצם בנינו מערך שלם של פעילות, שהוא בעצם לקח אסטרטגיות חשיבה מהאקטיביזם שייך בדרך כלל השמאל, והשמנו אותן על מאבק בהר למען שינוי הסטטוס קוו. מהו הסטטוס קוו? אז באופן אירוני אני אתחיל באמירה שסותרת את עצמה, הוא סוג של שקר. זאת אומרת, הסטטוס קוו הוא נקודת האמצע במאבק הכוחות בין המשטרה, בין העולים ובין הוואקף הירדן. ולמעשה כל הזמן יש איזשהו מאבק כוחני, הוואקף הירדני מאיים, המשטרה נכנעת במידה זו או אחרת, ואנחנו העולים למעשה משלמים את המחיר של הדבר הזה. לכן בנינו מערך פעולה שלם, מטרתו הייתה להציג את הכוח של המשטרה בעין שהיא שלילית. מה הכוונה? חס וחלילה מלזלזל בשוטרים העיקריים ששומרים עלינו, אבל כאשר השוטר מגיע אליי כאזרח ומגביל אותי באמצעות השתקה, אם אני אומר שמע ישראל ומשתיקים אותי, אם אני שר את התקווה, סממן לאומי ומשתיקים אותי, אם אני רוצה להביא תלית או לחילופין דגל, סמל דתי או סמל לאומי, אז אנחנו השתמשנו למעשה במגבלות השרירותיות שהמשטרה הטילה על העולים כל פעם, בעצם למטרה להכחיך אותה. מטרה להראות לכולם שהכוח הזה פועל בשרירותיות, הוא גולמי. זה קצת כמו פיל בחנות חרסינה במובן הזה. ובמשך כמה שנים היו לנו גם לא מעט הצלחות שהתגרו את הסטטוס קוו בגרשיים, שוב, לטובת הציבור היהודי. כאשר אנחנו קיימנו כמה עליות שבהן לא הגבילו אותנו באותו מסלול ידוע לשמצה. זאת אומרת, מסלול שהוא לא תחום רק מבחינה הלכתית. אני מדבר למשל להגיע לכותל הדרומי. שזה אזור שאין עליו עוררין, שהוא לא חלק ממש גיאוגרפי מהר הבית. אבל מחוץ לתחום ליהודים. נכון. ובעצם הרחבנו את, בגרשיים אני אגיד, התחום ליהודים, באמצעות מאבק שהוא כמובן, הוא לא אלים, אבל הוא כן מאבק שמגיע לסמכות המשטרה, ואומר, אתם משתמשים בסמכות שלכם, בכוח שלכם, בשרירותיות. אתם מפרים זכויות יסוד שלנו, ואנחנו מוכנים לאתגר את זה. כן. אז זה איזושהי אמירה כללית. כן. אני רוצה אבל רגע, אולי בוא ניגע רגע דווקא בסוגיה הדתית. בסופו של דבר אתם עושים את עצמכם לא רק מאותגרים, מה שנקרא, משמאל, אלא גם מימין. זאת אומרת, לא יודע אם זה מימין, אבל כן, מבחינה דתית אנשים רבים בעצם רואים בעלייה להר הבית משהו שהוא בעצם מחוץ לתחום של המאבק הריבוני, הנקי, בסדר? ריבוני נקי, כי יש פה בעצם איזשהו מאבק של מתעסק בקודש. איך אתה מתמודד עם הביקורת הזאת? סתם דרך אגב, לפני זה שאלה קטנה, לפני שאלה קטנה, סתם ברמת תכת, מעניין אותי, כשאתה עולה להר הבית, אתה עולה, מה שנקרא, לפי מה שההלכה אומרת, ואתה באמת מקפיד על זה, הדברים האלה, זה חשוב לך? כן, זה חשוב לי, מהכבוד שלי לחברים יקרים, שזה חשוב להם, ומכבוד למסורת שעיצבה את זה. אבל אני אישית חושב שהמאבק על עלייה לארץ ישראל, והמאבק על הקמת מלכות בארץ ישראל, סליחה, התבלבלתי, זה פשוט, זה נשמע אותו דבר, כמו המאבק לפני הציונות והמאבק עכשיו, ואני גם מבין את זה, זאת אומרת, הקודש הוא כמושג, הוא דבר מאוד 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 יקר, ומושג שמאוד מפחיד להזיז אותו, ויש לזה סיבות טובות, אני לא חושב שמי שמתנגד לעלייה שלי מצד ימין הוא איש הזוי או טועה, להפך, אני מכבד אותו ואת הטיעונים שלו, אבל אני חושב שכמו שאותה קבוצה שהבטה רוב מכריע בעם היהודי התנגדה לעלייה לארץ ישראל, הקבוצה שהיא היום רוב לא מבוטל בעם היהודי שמתנגדת לעלייה להר הבית, אני מדבר בעולם הדתי אולי, אני אחדד את זה, היא טועה, יש לה שגיאה, היא לא רואה את השינוי
שחל, את הימים שהשתנו, כאילו אנחנו כבר לא ב... אנחנו לא ב-67, אנחנו לא ב-48, ואנחנו לא במאה ה-19. והתהליך הזה של התקדמות, אם אתה אדם דתי, תגיד התקדמות הגאולה, אם אתה אדם חילוני, תגיד התקדמות הריבונות, מבחינתי היינו הך, התהליך הזה מתרחש. וכאשר אותו אדם רואה פעילות והוא אומר, יש לי מורה מקדש, אני אכבד אותו, ואני כמובן בחיים לא אכפה על בן אדם דבר בניגוד למצפונו, אבל אני לא חולק איתו את המושג הזה, במובן העמוק של המילה. זאת אומרת, כמה שקדוש, אני חושב שהמאבק מול היריב הירדני ומול היריב הפלסטיני, הוא מאבק שהוא על כל ארץ ישראל, ובין היתר, ובמרכזו דווקא, גם על הר הבית. זאת אומרת, אולי אם תרשה לי שנייה לחדד איזושהי נקודה. הר הבית הוא מקום גיאוגרפי מיוחד, הוא מרחב גיאוגרפי שהוא גם איפשהו מרחב של זמן אחר. הזמן על הר הבית הוא הזמן האלוקי, הוא זמן שבגרשיים אני אגיד הוא נצחי. זה איזשהו מקום שהנצח פוגש את המרחב החומרי שלנו. ולכן המשמעות העמוקה של שליטה בו, היא, ואני מדבר גם ריבונות וגם מבחינה דתית, אבל נתחיל כרגע בריבונות, שהיא מושג חילוני לצורך הדיון שלנו כאן. המשמעות העמוקה של שליטה במרחב של הנצח, היא איתות ברור לצד הפלסטיני שאנחנו כאן לנצח. וכל עוד הצד הפלסטיני והירדני וכולי שולט פה, הוא מצהיר, אתם לא פה לנצח, אתם זמניים. וזאת הבנה שהיא הבנה שהיא שייכת לפילוסופיה, לפילוסופיה צרפתית, פילוסופיה היוונית. ואני מבין למה הרב שלא מתעמק בזה, וכבודו במקום המונח, לא ילך לשם. אבל אלו תחומי הידע שאני רכשתי וקראתי, ואני מנתח את המצב משם. ולכן הוא מתחיל, ברור לי למה הוא אמר את זה. אני אומר, מה שמעניין, הטיעון שלך, קודם כל, הוא כן טיעון שהוא כן מדבר במושגים של קודש, צורך העניין, במובן הזה שאתה כן מדבר על משהו רוחני, כשאתה מדבר פה על איזשהו שליטה במרחב של זמן של נצח, זה לא מושגים חילוניים, בסדר? אז אני אומר שמצד אחד יש פה באמת, בעולם של הקודש יש כללים שהם לאו דווקא הכללים הרגילים פה, וזה בגלל זה מגיעה לפעמים ההלכה והיא מתנגשת עם ה... עם הרצונות האלה, עם הרצונות, קראת להם חילוניים, אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר התורה היא, כל עניינה הוא במקום הזה של הגעת במקום שהוא חיל או חילוני ולקדש אותו. בסדר? אבל אני אומר, תמיד בגלל זה אני אומר, יש פה איזשהו מערכת יחסים מאוד מאוד עדינה, כי המערכת של הקודש היא בסופו של דבר הדבר הבסיסי שבגללו כל המרחב הזה הוא משהו. נכון? אני מסכים איתך ברמה העקרונית. אבל שוב, אם נביט על אותן דילמות שהיו בימי ראשית הציונות, בעלייה השנייה והשלישית, כי העלייה הראשונה הייתה בגדול שומרת מסורת, אתה רואה שהתעסקו, הרב קוק התעסק עם הסוגיות הללו של איך להתייחס לאנשים בקיבוצים שאוכלים חזיר ולא שומרים שבת, ובכל זאת הם מקדמים את גאולת העם בארץ. עכשיו, יש פה שאלות שאני לא בא להכריז איך כל אחד צריך לפתור אותן. יש לי את הניתוח שלי. והיתרון שלי כאדם שבא מהעולם החילוני, הוא שהפריזמה שלי היא קצת אחרת. ואני מבין מי שירתע ממה שאני אומר, ואני מכבד אותו, ואני חושב שיש גם מידה מסוימת של צדק בחששות שלו. אבל אני לא חושב שהוא צודק כשורה תחתונה. זאת אומרת, כמו שארץ ישראל הייתה מרחב מקודש ברמה שכמדומני הרמב"ן אמר ששישה צעדים זה תשובה מלאה, כמדומני, תקנו אותי אם אני טועה. אולי זה ארבעה צעדים. אבל אותו דבר במובן הזה, בטח בחפוף, כשיש לנו אדם, אישיות, בעיניי אישיות כבירה, כמו הרב גורן, זכר צדיק לברכה, שסרטט והראה לאנשים איפה הגבולות, ואיכן אפשר לעבור בלי לחלל, ואיכן אפשר לעבור בלי לפגוע באותו קודש שאתה מתאר, אני חושב שמי שירצה לחפש היתר, הוא יכול למצוא את זה. ומי שלא ירצה, ימצא גם מי שלא יתיר לו. וכמו הרבה סוגיות בהלכה, שנאמר מסכת אבות, עשה לך רב. ואני, כל אדם אני מכבד את מקומו פה, אבל לי יש את הדעה שלי ואת הניתוח שלי, ואני אומר את זה חד משמעי. הצד השני רואה את זה כמו שאני רואה את זה. כי אתה רואה שהאסלאם, היכן שהוא לא השתלט, סליחה שאני קוטע אותך, איפה שהיה חיבור בין זמן ומרחב, מההיה סופיה בקונסטנטינופול שהפכה לאיסטנבול, ועד להמון המון מקומות שונים, גם כאן בארץ ישראל וגם כאן בהר הבית. הוא הקים אתר פולחן שלו על המרחב הזה, כי ככה הוא שולט על המטה זמן, על הזמן העליון, על הזמן של הסגר. ואם אתה לא תאותת להם שהם לא שולטים בזמן הזה פה, אם הם שיכולו לנסות להזיז אותם, זה נורא פשוט. אתה אומר אולי נגיד את זה בצורה הפוכה, אם אני מבין את הדברים שלך, בעצם ביום שאנחנו נכריע שם את האירוע,
אנחנו נמצאת במערכה אחרת לגמרי מבחינת מה שאנחנו, מבחינת המערכה שלנו מול הערבים ומול האסלאם כולו. ולכן זה בעצם סוגיה שכל כך מבהירה גם אותם, ואולי אותנו לא מספיק. א', אני מסכים, ואני אפילו אפנה עכשיו את החץ לאותו ציבור חילוני שאני בא ממנו. זאת אומרת, אי ההבנה של מרחבי התודעה הדתיים, מולידה התנהגות שאין לי אלא לתאר אותה כאינפנטילית, ממש ככה, כלפי הערבי מוסלמי. תהליך אוסלו הוא דוגמה למשיחיות חילונית, פאר אקסלנס, שמנסה להתעלם מכל המטען ההיסטורי דתי של הערבי מוסלמי שמולך. אני חושב שזה לא מכבד אותו. אני חושב שזה ממש בוז. ולדת בכלל ולדת שלו מצד שני, זאת אומרת, שוב לחדד את זה, אני, לדעתי האישית. אני גם אגיד שהמושג הכרעה הוא מושג מורכב. הכרעה זה לא לפוצץ לאלימות בהכרח. יש לנו את החזונות השונים מהרב קלישר ועד כמובן לחזון ישעיהו. כאילו, זה לא חייב להיות פתרון שהוא הכרעה אלימה. אבל ההכרעה לא יכולה להכיל מצב, הפתרון לא יכול להכיל מצב שיהודי מגיע להר הבית, ובודקים אותו אם יש עליו ציצית או תפילין, כאילו הוא לא בארץ ישראל, מדינת היהודים. זה פשוט, זה לא מצב שצריך להיות מקובל לא על חסידי זכויות אדם, ולא על אנשים אדוקים ודתיים מכל ישיבה שלא תבחר. לדעתי, אולי אני טועה, אבל לדעתי כן. זה ממש מובן מאליו. ברור. טוב, נחזור רגע, אולי נסכם את זה בסוף עם בן גביר, באמת לאיפה הדבר הזה הולך? האם בכלל יש סיכוי שהממשלה הזאת תעשה שינוי? אנחנו כבר שומעים את בן גביר מאוד מאוד, הוא עלה להר הבית, אבל ככה שמעתי אותו ברעיון אחרי זה, מאוד מאוד נזהר. מה אתה שומע ככה בין השורות? נגיד את זה כך, ראשית יישר כוח גדול שהוא עלה. זאת אומרת, הייתה אפשרות שהוא לא יעלה, ואפילו צייצנים שונים צייצו איזה אותן ציפורים. אז אני שמח שהוא עליו, זה איתות חשוב הן ברמה הלאומית וגם ברמה הדתית, ששר ביטחון הפנים של מדינת ישראל עולה להר בביטחון. הזמן לא רלוונטי, עצם העלייה ועצם הנוכחות היא העיקר, וזה סמל ריבונות שנכח שם ואני גאה בו על זה. בנוגע לדיבורים, אני מודה על האמת, לטוב או לרע, מימין או משמאל, לדיבורים יש אצלי משקל מועט ולמעשים יש משקל רב. זה צעד קטן, אבל אולי זה יהיה סנונית מבשרת לצעדים גדולים עוד יותר. אני רק יכול לקוות. אני מקווה שהציבור החילוני, דווקא מהזווית הלאומית, יבין שהחרדה שלו, הפחד שלו מלהתעסק בהר, וזאת חרדה, זה פוביה, זה לא רציונלי, זה פחד מפני המודחק, כמו שדרור עידר כתב במאמר הידוע, עם כל ההתנתקויות, הפחד מיהודה ושומרון, הפחד מהר הבית, זה פחד שהוא עמוק, הוא פוביה אמיתית, מפני התעסקות במחויבות שיש לזהות היהודית, על העתיד שלנו כאומה. אתה לא יכול להיות יהודי אמריקאי במובן של תרבות. אם אתה יהודי, אז יש לזה מחויבות. ואגב, דיברת על מושגים חילוניים ומושגי קודש, שבן גוריון דיבר על בית שלישי, או על חברת מופת במובן שהוא דיבר, הוא גם לא בדיוק דיבר בשפה שהיא חילונית, זאת אומרת מטריאליסטית יבשה. יש שם מושגים של שליחות, ואי אפשר להתעלם מזה. ומי שמתעלם מזה מוצא את עצמו בורח מכל שעל ושעל, כי הצד השני ילחם על כל שעל ושעל, כי הוא נותן ערך אמיתי לטריטוריה ולאתרים הללו כמו הר הבית. וואו, תשמע, מחכים מאוד מאוד. טל קופל, תודה רבה, ממש תודה רבה, החכמת אותנו מאוד. צפו בנו באתר וביוטיוב, יש לנו עוד הרבה דברים בשבילכם, תודה.